לדבר איתכם על... באתי לדבר קצת. זה סרטון של נברסאי שהוא פרש. אני מאוד מאוד מתגעגע לסרטונים שלו, בעיניי הוא היוטיובר הכי טוב. עכשיו אני רוצה תקשיבו לי קצת על ההחלטה שאני עומד לפרוש. מספיק הערכה, אני חושף את השם שלי ב50 עוקבים. קצת הערכה. גיל ראשון. ראשון. לגבי הדוש שלי, אז אני עברתי לסולו, יבנתי פחות מתאים לדו, אז עברתי לסולו, כן. קיצר, קוראים לנו דברים שם מאחורי הקלעים, אבל אני לא רוצה באמת. זה טבעי. והדוש שלי היה לנו התלקחות קטנה מתאימים ששלחו יוטיוב. ניסיתי לשמוע את זה לא עשה כלום. טוב, תספו דקה. אוקיי, חזרתי. חברים, שנייה היה לי משהו, אז הלכתי לרגע. לגבי הדו. נחזור באתי. עכשיו, אני ממש קצת סאבים ואני אשמח קצת הערכה להגיע ל50 במטרה שלי לעשות החופש הגדול. מישהו ראה אותו. הרגתי. שאף אחד לא נותן לסאב כאלה. אני רק 27 סאבים ורק חלק מהם סאבים שלי. רק ממש שחוף סאבים שלי. אז בבקשה לקצת יותר. אוקיי, עשינו כבר 4 קילים.
עברתי מעבר חצייה, איזה בן אדם שיכור לא ראה אותי ואני עוד שנייה נדרס. עכשיו זה היה מקרה ממש אבל אם בן אדם לא היה אז היה שם ספציפית בן אדם שאמר לך אחורה, אני כאילו לא שמתי הלכתי בסבבה שלי לדבר עליהם אז אני רציתי לדבר איתכם על עוד כמה דברים עד שנעשה כזה משהו עד שנמות משרות לדבר על עוד דברים כמו למה אני רוצה לפרוש. אני רוצה לפרוש בכללי שאני פוגש אנשים, פגשתי 3 אנשים ומחר אני 7 התחילו לרדת עליי והייתי לי עוקב מול הפנים. עכשיו אני מאוד הייתי עצוב ולמה מהחלקים גם העריכה שלי ממש גרועה ואני שכזה אוהב בכלל את הסרטונים שלי כי אתם כאילו צופים אבל כמעט היה לי סרטון אחד שקיבל הכי הרבה סאבים, זה היה סרטון שזה 7 סאבים שזה סרטון של מיינקראפט. עכשיו באמת אני אומר לכם אני משקיע אבל העריכה שלי לא כזאת טובה לעומת יוטיוברים אחרים. אני לא עכשיו רוצה להתחיל להיות באמת יוטיובר גרוע וכאילו אני לא מתחיל לרדת עליכם אבל לעשות את הפילטרים האלה אני לא, הערוץ שלי נוצר בשביל גיימינג אז כן מה קרה לי ללוט אז כן, אני יוטיובר של גיימינג ולא של פילטרים אז אני רוצה להגיד לכם שזה למה אני עומד לפרוש כי כל השורטים שאני רואה ילד רוצה סוכריה וישראל המדינה העולם ועוגיות כאלה וזה כבר באמת עצוב לי למה שהיוטיוב הפך לסתם אז אני מחכה שלא יחליף אותי באמת. אנחנו כבר 10 דקות במשחק. אני מחכה שיהיה איזה קיל. 7 קילים. אקזוטיק. אקזוטיקים. זה אני רוצה. אתם ראיתם אני אקזוטיק לא רציתי לא יודע למה זה אני אולי יש לי את הלוט שאני אוהב אני אשמח גם אם תשלחו לנבר סייט בזמן שלו היה יוטיובר
אז לימד אותי את זה שאפשר לקפוץ על דבר כזה, לקפוץ ואז לעלות. אני הרי אדגים לכם. למדתי ממנו הרבה דברים. את זה למדתי ממנו. את הלרוץ למדתי ממנו. קיצר, למדתי ממנו. אתם מבינים לא מצאתי עשייה, מנצלים זה טוב לי. גם באתי לעשות לכם סרטון שתהנו ממנו, אז באמת אני מוצאת לפרוץ. הופה. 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 גם כאן, צ'אט. שוטגן אקסוטי. נו, מתי נגמר הריבוטים, באמת? אמת, יופי, נראה לי הרגתי אותה סופית. מה, אני כבר 72 חיים. אני רואה. ירקתי מקום פה מעצבן הזה. תשלחו את הסרטון הזה ללב פלייט ואוהב אתכם צופים. ביי.